נועם, אז תגיד לי מה אתה מרגיש עכשיו. מתרגש. מתרגש? אתה קולט את מי אתה הולך לפגוש? כן. אתה יודע את מי? נבחרת ישראל נגד נבחרת אנגליה. אבל עם מי אתה הולך ללכת? עם מסי. עם מסי, דביק, יואו! נועם, אז תגיד לי מה אתה מרגיש עכשיו. מתרגש. מתרגש? אתה קולט את מי אתה הולך לפגוש? אתה יודע את מי? נבחרת ישראל נגד נבחרת אנגליה. אבל עם מי אתה הולך ללכת? עם מסי. עם מסי, דביק, יואו!